ערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גדולי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גדולי ישראל. איתנו היום מיכאל אנקרמן. מה שלומך רב מיכאל? מקווה שהכל טוב, ברוך השם, אשריך, אשריך, אשריך. אנחנו נהיה כאן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת כי תבוא תשפ"ג עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה הראשי של העיר צפת בערב המיוחד הזה. אני לא יודע אם אפשר להתייחס יותר מדי לתאריך הלועזי, אבל כן, מחר ראשון לספטמבר. התאריך שבו בכל העולם בגדול מתחילים לימודים. ואנחנו רוצים להגיד ערב טוב למורנו ורבנו הרב שמואל, שלום כבוד הרב. שלום, זה יום חג. יום חג? למה יום חג? ילדים, ילדי ישראל הולכים ללמוד, זה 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 יום חג, זה עוד שנה, עוד קומה שעם ישראל עולה, צומח. הילדים שהולכים כעת ללמוד זה הילדים של הגאולה, רב אבי. הילדים ש יראו את עם ישראל צדיק התמר יפרח כארז בלבנון נשגה. הרב נזהר לו להגיד שהילדים האלה יראו את בית המקדש? זה אני משאיר לך. אני אומר לך כן, ש... כן, אבל אני חושב שאנשים יקשיבו יותר לאמירה של הרב בעניין הזה מאשר שלי. לא, אני חושב שזה... אני אגיד לך, תשמע, למה לא אמרתי בית מקדש? נו. לא בגלל שדעתי שאתה תגיד. אני יודע שבית מקדש זה... זה תהליך. נכון שאני מאמין בכל יום שיבוא, אבל המשימה הקרובה זה שאנחנו נאמין שעם ישראל הולך וצומח, ושעם ישראל הולך ועולה, ושמערכת המשפט מתוקנת, ושהצדק נהיה יותר טוב. פותחים את העיניים ורואים את זה, הרב. לא רק להאמין. נכון, אתה צודק. אבל לפתוח את העיניים זה גם תהליך. יש כאלה שלא פותחים את העיניים. למה? עיניים להם ולא יראו. בראשון לספטמבר אין ראש חודש, לא אומרים... אז אני אגיד לך, תשמע, יש... הרבי מחבד, היה המון שיחות, אומר לחסידים שלו, מזכיר להם את מה שכתוב בסוף ספר דברים, ש-40 שנה עם ישראל חיו בתוך הגאולה ולא ראו. ולא נתן השם לכם לב לדעת, ועיניים לראות, ואוזניים לשמוע עד היום הזה. 40 שנה הם חיים בתוך הגאולה, והם מתבחיינים. כביכול עיוורים. כביכול עיוורים, בדיוק. אז מה הרב אומר? שיש אנשים שחיים בתוכנו היום שהם כביכול עיוורים? כן. אז לכוון עליהם בפוקח עיוורים, הרב? זה קודם כל לכוון על עצמנו בפוקח עיוורים. ובמתיר אסורים. כן, ותפקידנו... וזוקף כפופים. וגם זוקף כפופים. וגם עוזר ישראל בגבורה, וגם עותר ישראל בתפארה. עותר ישראל בתפארה. תן להיף כוח. לעם ישראל כולו, לא רק על ידו באופן פרטי. אבל בהחלט יש חובה לתת לאנשים את האומץ, את הכוח, לא להיכנס אחת עם רגליים. ועכשיו שנכנסים... מיליון תלמידים? יותר, אני חושב, לא? אני לא יודע את המספר המדויק. בטח נראה אותו מחר הבוקר, יראו אותו ב... ללמוד. הם ילדים שיראו את הפלא הגדול של הגאולה, ממשיך ועולה וצומח. זה שלב אחרי שלב, נכון? יש בית מקדש בקצה. או לא בקצה, באיזשהו שלב באמצע. זה הרבה יותר קרוב מאשר בקצה, בעזרת השם. נכון. לא, מה, גם כשאני בוא בקצה, זה לא אמרתי שזה רחוק. אבל יש שלבים. ישעיה אומר, אתה חייב לתקן את מערכת המשפט לפני שאתה עושה בית מקדש. ציון במשפט ייפדה ושווה בדקה. בדיוק, בדיוק. אז אנחנו שם, נמצאים עכשיו באמצע האירוע, נראה כאילו זה לא הולך, אנחנו יודעים לפי הנבואות שזה כן ילך, אנחנו מתפללים על זה כל יום, אנחנו רואים את זה מתרחש, יש לנו אמונה, זה לא מרפא את ידינו האמונה, שאתה אומר, טוב, זה יקרה ממלא, חבל להתאמץ. לא, אנחנו מתאמצים, אבל אנחנו בתוך התהליך, והילדים שלנו ימשיכו להיות בתוך התהליך. תשמע, נמצא איתנו פה, הרב אליאב... תורג'מן. תורג'מן. הבן של. לפני שאתה אומר הבן של, אבא שלו היה הבן של הרב אליהו. נכון, זה תורג'מן וזה אליהו.
רגע, רב אליה, יש לך מספר מדויק של מספר התלמידים שמתחילים בית ספר? כן, קודם כל שלום. שלום אליכם. גדולה. רגע, רגע, אנחנו מתלהבים מספר ילדי ישראל. 1.928 מיליון בשנה שעברה. עוד אין לך את המספר המדויק. עוד אין, הלשכה המרכזית עוד לא פרסמה את המספר. רק להזכיר שב... כל שהם פרסמו, אנחנו עוד לא ראינו. בן פורת יוסף, כמו שאומרים. בדיוק. פורת עליה. הרב אליאב, רק להזכיר לכולם, לפני 75 שנה, במדינת ישראל, סך הכל, אנשים, נשים וטף, זקנים וזה, 600 אלף. וואו. תראה איך גדלנו, עכשיו אתה מדבר כמעט יותר משתי מיליון תלמידים, רק תלמידים. פי שלוש מכל האזרחים במדינת ישראל לפני 75 שנה, יותר מפי שלוש הם ילדים. כן, אני חייב לספר לכם, לפני שהרב תרצון מספר סיפור, על החולות של דימונה. של דימונה. אתה ספר משהו לפני 100 שנה. נו. קצת חול, אבל אתם רוצים לשמוע? כן. בטח. אז לפני 100 שנה היה יהודי אחד, קראו לו צ'רניחובסקי, שאול צ'רניחובסקי, הוא כתב ספר, כתב שיר. שטר של המאתיים. שטר של המאתיים, נכון. אומרים ישנה ארץ. עכשיו, יש לו, לשיר הזה שני גרסאות. גרסה אחת, אומרים ישנה ארץ, ארץ שחורת שמש, היה אותה ארץ, היה אותה שמש, כך הוא שר. וכולי, מספר... שואלים, איפה הם? מה הדרך? כבר עברנו כמה מדבריות וימים, כבר הלכנו כמה, כוחותינו תמים, כאילו, תשמע, זה כבר 1900 שנות גלות. כיצד טעינו, טרם הונחלנו, אותה ארץ שמש, אותה לא מצאנו. מסקנה, אולי כבר איננה. ודאי ניטל זיווה. כן? דבר בשבילנו, השם לא ציווה. זה השיר. ייאוש מוחלט מארץ ישראל. פשוט ייאוש מארץ ישראל. זה עצוב? כן. כמה חודשים אחר כך, הוא עצמו פוגש חלוצים. שממש, בוא, שני האירועים קורים לפני 100 שנה. 1923. והוא כותב נוסח אחר בשיר. השיר הוא, מתחיל אותו דבר, איה אותה ארץ, איפה אותה שמש. ואז... נכנס כלו נכנס, פגע בו עקיבא. וואי, איזה שם. שלום לך עקיבא, שלום לך רבי, כוונה רבי עקיבא. איפה הקדושים? איפה המכבי? איפה? כל ה... סיפרתם לנו על ארץ ישראל, על עם ישראל. אומר לו עקיבא, אומר לו הרבי, כל ישראל קדושים, אתה המכבי. שיר אחר לגמרי. הראשון מלא ייאוש. נו, אז מה קרה לו? שפתאום הוא התהפך. השנים על התקווה. אחרי שנייה, לפני שאתה ממשיכים, אתה יודע שאת השיר הזה, לפני 50 שנה בחרו לשיר אותו. אחד בחר לשיר את הנוסח הראשון, המייאש, שלמה ארצי. נו. ואחת בחרה לשיר את הנוסח השני. נעמי שמר. נעמי שמר. המלא תקווה. וגם היום יש כאלה שבוחרים לשיר את השיר הראשון, יש כאלה שבוחרים לשיר את השיר השני. לפני 50 שנה? כן, שלמה ארצי, לפני 50 שנה. שרת לנוסח הראשון? אולי כבר איננה, ודאי ניטל זיווה, היופי שלה הלך, השם, אף אחד לא ציווה לנו את הארץ הזאת. אני בטוח שהיום אולי חושב אחרת. אה, בטוח, שלמה ארצי, ברוך השם. אבל, אם מישהו היה תחשוב רגע על... סליחה שאני אדבר על אבא שלך, תורג'מן. הרב דוד תורג'מן. דוד תורג'מן. בא ל... ראש ישיבת ההסדר בדימונה. ועוד כמה מפעלים. ועוד כמה מפעלים אדירים. שאני ראיתי אותם בעיניים. הוא בא לשם, בטח אמרו לו, עזוב. מה אתה הגעת לפה? מה, הכל פה חול. יש סיפור על אבא. שכשהוא רצה להקים את הישיבה, הוא סיים ללמוד ישיבת הכותל. והתלבט מה לעשות, אז הוא רוצה ללכת לדימונה, אז הוא הולך להתלבט עם הרב אריאל, היה איזה אירוע. הרב יעקב אריאל, כן. הרב יעקב שטיגליץ, אבא שלי עוד הכיר אותו, כשהוא לקח את אבא. זה, הרב דיבר על אלה שהלכו לחולות, אז הרב אריאל בא לאבא, כשאבא שיחק בחולות, כפשו אותו, ואמר לו, ילד, אתה רוצה ללמוד בישיבה? אמר לו, כן. ומתי, איפה אבא שלך? אבא שלי חוזר מהעבודה, מה עושה? הולך לבית כנסת. מה עושה במנחה לערבית? שותה קוסטה. בבית כנסת יושבים, לומדים משהו. אני אלך לדבר איתו. וככה הוא הלך בכיתה זין
ישיבת כפר מימון, בית יהודה. פתח את שנת הלימודים, הוא מספר לנו היום, אתם עם הטלפונים ומתקשרים, ואומר, אני הייתי מחכה רבע שעה, 20 דקות בתור, מבליע את הדמעות, כדי שלא לא ישמעו מאחורה, מאחורה יש עוד תור. והסימון נגמר ומתקשר הביתה, ככה כל יום זה נראה לנו לא מציאותי בכיתה זין. אז אחר כך הוא גדל ועלה ונתעלה, ישיבת הכותל ומלחמה, ושם הוא עבר, והחליט שהוא נשאר ללמוד. מלחמת לבנון השנייה? מלחמת לבנון הראשונה. ראשונה. שלג, שלום הגליל. סיפור עם הציצית. סיפור מפורסם. תספר, תספר. הציצית? אבא ניצל עם ציצית, הוא היה ככה לקראת סוף ההסדר, והטנק שלהם נפגע בקרב סולטן יעקב, סולטן יעקב. סולטן יעקב, כן. וכשככה הם פרקו מהטנק ועלו לאיזה גבעה שהתברר אחר כך שהייתה הגבעה הנכונה לעלות עליה, כי לא היה שם כוח של קומנדו סורי וירו עליהם. בקיצור, הם הגיעו לבוקר וזיהה אותם כוח של צה"ל ורצה, כיוון עליהם מרגמות לראות עליהם, לגמור את העניין, לא רצו שבועים. חשבו שהם חיילים סורים. ובהברקה, אבא הוציא מהבגד את הציצית. מתחת לחולצה. כן, מתחת לחולצה. וקשר אותה לרופא, לנשק. לנשק, ועשה ככה. נפנף אותה. בסגירת מעגל השבוע, השנה הוא פגש את ה... הוא לא זכה לפגוש את האדם שזיהה אותו, אבל הוא נסע להזכרה שלו. זמינו אותו להזכרה של החייל שזיהה אותו. וסיפור נורא מרגש. ושם הוא גם אמר, נדר נדר. נדר גדול לאלוקים. שהוא נשאר בישיבה עד... לא מתלבט אם להישאר בישיבה. זה היה בסוף ההסדר. ונשאר בישיבה, ולמד, ולמד בכולל, והתחתן עם אמא, ודרך אגב, השבת, אחי בא לאבא שלי, אבא שלי לא קורא, לא זה שבת. הוא לא אוהב שמביאים הביתה גם. אחי בא עם הרמה, אכלתי אצל ההורים בשבת, והוא הביא את הרמה של העלונים. הוא אמר לו, אבא, אתה חייב לראות. אמר לו, זה לא, לא, שבת. אמר לו, אבא, תראה, זה איזה מישהו מימן קמפיין של ציצית. באיזה 4-5 עלונים. היה בעולם קטן ובעוד זה, כאילו שמישהו ממנו ציצית בשבת קודש. הוא עושה להתלהב, הוא אמר, תגידו, אני רוצה לבוא להתחבר לזה. אז אם הוא שומע אותנו עכשיו, שלא כתוב מי המממן של זה, אז שיתחבר. אז שם הוא נדר שהוא נשאר ללמוד, והוא התלבט מה לעשות, רצה ללכת לדימונה, שאל את הרב אריאל, אמר, רוצה להקים ישיבה. הרב אריאל אמר לו, תראה, זה מסובך. כמו שהרב אמר, זה מדבר, זה שממה. אז מלכו, היה איזה אירוע של מרכז שיבות בני עקיבא. והרב נריה, אז הצהל היה שם. אז הרב אריאל אמר לו, בוא נכשל את הרב נריה. ואז הם הלכו לרב נריה, ואז הוא מציג את אבא שלי, ואומר לו, נמצא פה דודי תורג'מן, הוא רוצה להקים ישיבה. אז הוא אומר לו, ישיבה בדימונה? אתה משוגע? אז הוא אומר לו, לא, אני לא משוגע. אז הוא אומר, אתה משוגע? הוא אומר לו, לא. אם אתה לא משוגע, אתה לא יכול להקים ישיבה. אם אתה משוגע, אתה יכול. ואז הוא אמר, טוב, אני משוגע. והשאר היסטוריה. באמת זה היה שממה. כשהיינו ילדים היינו מוכרים ארבעת המינים. עד עכשיו זה כבר הנכדים מתעסקים עם זה. ואבא תמיד היה מספר לנו שהוא והרב צבי, קוסטינר, יבדל, לא, שליטה. אז הם נסחו... יבדל לחיים ארוכים. כן, יבדל לחיים ארוכים. הרב צבי שהישיבה מצפה רמון, היום גם כן כל התורה נשמע בעוז. מתוך דימונה. מתוך דימונה. אז הם נסו, הוא אומר, הם הגיע לסוכות הראשון בדימונה. והוא מסתובב בתי כנסת, והוא רגיל לחוויה של ירושלים עם ה... וכולם ארבעת המינים. כולם ארבעת המינים. הוא אומר, הוא מגיע, הוא רואה סט אחד בבית כנסת, וכולם עוברים כמו חוויה גלותית כזאת. לפני שאתה ממשיך, גם פה בקריאת משה, אני זוכר בתור ילד, היה סט אחד בבית כנסת. וואו. סט וואו. אחד, לא סט אחד, ארבע סטים. לרב, לי, לשלומי, אחי הגדול. רב יוסי. רב יוסי עוד לא נולד, ולחזן. וואו. ואני זוכר שבא אליי מישהו אחרי התפילה, אמרו לי, נכון זה לא קשר? זה לא זה קשר למהדרין, למה לא קשר? וואו. אבל שנים אחרי זה אין, לא תמצא ילד בלי ארבעת המינים. אז גם בדימונה, אבא והרב צבי ממש נסעו. לא התקדמנו רק בפלאפונים, התקדמנו גם בארבעת המינים, ברוך השם. הם נסעו ומכרו, קנו סטים ומכרו אותם, והיום כשאבא שלי רואה את כל ריבוי המוכרים הזה, אז הוא אומר, וואו, תראו מה זה, אתם לא מאמינים. אתה רואה את הגאולה בעיניי. האמת ששני הגעתי לצפת אותו דבר היה. וואו. באתי לצפת. נו. היה סט אחד בכל בית כנסת. לפני מה, 30 שנה? כי זה מה שהם רגילים בחוץ לארץ. כן. כנראה. אמרו לי, מה, ככה היה בחוץ לארץ? אמרתי, מה זה, אנחנו בארץ ישראל. היום?
תבוא לפני סוכות, כל הרחובות מלאות דוכנים, מוכרים, מה זה? ברוך השם. טוב, נחזור לסיפור של אבא שלך בדימונה, כן, חולות וחולות. ברוך השם. חרמריה אמר שרק משוגעים יכולים, ואבא שלך אמר... והשיגעון הזה הלך. קיבל על עצמו את הזה, טוב? השיגעון הזה הצליח. אני חייב לומר לך. קיבל לעצמו להיות משוגע תורן. כל פעם שאני מגיע לדימונה, זה, אתה יודע מה, אתה צריך לברך שהחיינו בשם המלכות. ממש, על כל, אתה רואה את האור של הילדים? באולפנה, בישיבה, בישיבה תיכונית, בישיבה גבוהה, בכולל. במועדון דאורייתא. דון דאורייתא, כן. אה? איזה מועדון יש לנו שם, אה? אתה שותף, הרב אבי, אתה שותף. אני שותף מלא שם. אתה עושה גילוי נאות. מה זה גילוי נאות? לאויו יש מועדון בדימונה, בשכונת יוסף טל. נכון? במקלט. במקלט שם. כן. נערים מתוקים, נערות מתוקות, שבאים... זה רבי עקיבא. זה רבי עקיבא. זה רבי עקיבא. זה המשוגע שלי. לא ראיתי אותו בתלושי שכר. חביבי, זה לפני התלושי שכר. זה רבי עקיבא. הרב, בימים האלה, סליחות, זה לא רק בישיבה, זה אור שיש לו השפעה אדירה. סליחות. שנה שעברה הלכתי, צילמתי... מביאים אותם לירושלים. צילמתי רק את ה... רק את ה... את ה... את הכניסה לבית כסף שעושים בו את הסליחות, בית כסף של בני עקיבא, אתה רואה את הכניסה כולה מלאה, אופניים, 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 קורקינטים, קורקינטים, כל הכלים החשמליים האלה שהיום כל הנוער מסתובב איתם. מאות כלים, מאות בני ובנות נוער, כל ערב סליחות. זה מדהים, אה? משהו לא יאומן, זה אור כזה שאי אפשר לעמוד בפניו. כשאנחנו רוצים לעשות את הסליחות הראשונות בכותל, אמרו לנו, מי יבוא? אף אחד לא יבוא. חבל עליכם, קולים, תעשו רעש בעיר העתיקה, תעיר את הערבים. וואו. עכשיו כל לילה, הרב. עכשיו כל לילה. כל לילה. כל לילה, אם קבל תמונות, מה היה הלילה, אתה רואה שם. זה פשוט מדהים, הרב. מדהים, נכון? כאילו כל לילה אתה מביא את האומן הכי גדול במדינה. כאילו אתה מביא את עקיבא כל לילה. אתה מבין? מדהים. אל תעשה לי פה פרסומת סמויה. פרסומות סמויות. חלילה וחס. גילוי נאות. עקיבא הוא אח של הרב אליאב. נכון. והבן של הרב דוד תורג'מן. זה שהרב תורג'מן היה הבן של הרב אליהו. ואתה שומע את הסיפורים לרב נריה, זה בן של הרב נריה. ובן של הרב אריאל, ובן של הדור הקודם, של רבני הדור הקודם. וזוכה להבין, תלמידים הרבה. מה שזוכר, הרגשנו כמו בנים, פה ממש, פה באווירה הזאת של קריית משה, היינו מגיעים פה לסוכה. אני זוכר שהגעתי לפני הבר מצווה, שזה אפילו מצולם, מישהו פעם הראה לי, מצא את זה ביוטיוב, בביקור בסוכה, הביקור של רבני קרן מורשת, מה שהיה. ושם ממש מצולם, אחרי נקבל ברכה לבר מצווה, ושאלנו את השאלה על ההפטרה, איזה הפטרה לקרוא, והרגשנו ממש כמו בנים, ממש ככה. הרב אליהו היה אוהב את הרב תורג'מן, ואת כל השליחים האלה שהלכו לכל המקומות, ממש, הוא ראה בהם בנים אהובים. וואו. ממש אהב אותם, הם התפלל עליהם, בתפילות שלו הם היו. באיזה שנה עברתם לדימונה? תפשין ממתת, כזה, בדיוק באזור הזה של אלול, נראה לי. הייתי קטן, בן 3, אבל... אז עקיבא נולד שם? עקיבא נולד בדימונה כבר, כן. אני עוד נולדתי בירושלים בין החומות, ו... אפשר גם להזכיר את אחותך. רוחמה. רוחמה בר יוסף. יש. גם ברוך השם עושה חיל. שמרוממת את ללוות עם ישראל. נשות ישראל ועם ישראל. בטח. אנחנו צריכים לדעת, זה הכל מתחיל באמונה. והילדים שמתחילים כעת ללמוד בבתי הספר, אם רק יאמינו בהם. כמו שהרב נריה, כמו שהרב אריאל, כמו שהרב אבא, האמין בה, הם הצמיחו להיות כולם באותו דרך. ולא להגיד, הבן שלי לא, הבן שלך, הבן שלך, תאמין בו, תן לו את הכוחות, תדע שידע שאתה מאמין בו. שידע, שירגיש. תגיד לו את זה כל בוקר. לא נעים לומר, אמא שלי, שתאריך ימים. אמן. אמן. כל בוקר. בריאות איתנה. בריאות איתנה. כל בוקר, אתה אומרת לי. חוזרת, לא נעים לומר מה שאתה אומרת. זה מתבייש לומר. למה? למה? שאימהות אחרות ישמעו ויגידו אותו דבר.
הייתה אומרת לי שהיא מאמינה בי שאני חכם וגאון. לא יודע אם לומר. בסדר. אתה תצליח. תמיד אמרנו שאימא שלך חכמה. אימא עדיין מספיק, אצילו. וואו. אבל זה כל כך חשוב, הרב. בטח חשוב. היום אני כל כך מודל על כל פעם שהייתה אומרת לי את זה. היום אתה עובד איפה, הרב אליאב? היום אני, ברוך השם, זוכה לעבוד באיגוד רבני קהילות שבנשיאות של הרב. גילוי נאות. גילוי נאות. שפור, הרבה גילוי נאות היום. אני מלמד קצת עדיין בישיבה התיכונית בדימונה, זכיתי להיות שם מחנך 4 שנים, ולפני כן בישיבה הגבוהה, ואני עדיין מלמד בישיבה התיכונית ובישיבה הגבוהה. אני רוצה להגיד לרב שהנקודה שהרב אמר היא כל כך מהותית, כי השנים האלה של הנערות של הבנים והבנות זה שנים קשות, הורים ממש ממש קשה להם. קשה להם, כי האמון הוא תמיד יודעים שצריך להאמין בנערים ובנערות. אבל כשהילד לא מתנהג כמו שאתה מצפה, שהוא לא הולך בדרך ה... לא קם ותיקים. לא קם ותיקים, כן. לא מניח רבנו תם. לא קם בנץ. ניינצן. ניינצן. לפעמים גם אחרי ניינצן, איפשהו שם בצהריים. 11, 12, 1, 2. לא, אין דבר כזה. אין דבר. אז זה קשה, זה קשה, זה קשה להאמין בנשמה. כנראה שההורים לא שיחדו את הילדים מספיק. שיחדו אותם. לפעמים גם כשהם שחדים, הילד אומר, עזוב אותי. הסוד הוא הלכתי שם מוקדם. נכון. הרב אליהו, הסוד של הרב אליהו היה, שהיה שואל אותנו, מתי אתם רוצים לקום? והם אומרים לו, נגיד, 7. ואז אומר אותנו ב... 10:50, אבא יפים, טוב, יש לך מניין גם 8, יש לך חב"ד 9, יש לך. אומר, תראה, תגיד זמן, תגיד קריאת שמע, שלא יעבור לך הזמן. הוא לא היה דוחק בנו, היה מצא לנו את האפשרויות. יש, ברוך השם, בקריאת משה את כל המניינים. כן. כן. בדימון היו פחות מניינים, לא? כן. אבל עדיין יש. תראה, אתה כמחנך, ראית מקומות שבהם אתה ראית חוסר אמון של הורים בילדים? כן. ושהצלחת לשנות את זה? ראיתי גם, ראיתי גם הרבה פעמים חוסר אמון של מחנכים, חוסר אמון של הורים. קושי, זה קושי גדול, אני לא מאשים אף אחד. זה קושי מאוד גדול. צריך להיות עם יכולת החלה מאוד גדולה כדי להכיל לפעמים תופעות של נערים שבועטים או שלא מצליחים. לפעמים... סליחה שאני שואל אותך, אתה אתגרת את אבא שלך? אני הראשון. אני הבן הראשון. חבל שמאזינים שלנו לא רואים את הפרצוף שלך. שמרחם. כמה... הלכו על אבא שלך. עליי, עליי, עליי. וגם הוא כנראה ריחם על אבא שלי. על ההורים שלי. אבל ההורים המתוקים והאהובים שלי, תמיד הרגשתי שיש אמון. אמון אדיר, וזה היה... אני אספר לרב, כבר אם אנחנו בגילוי לב, אז זה היה אחרי שנה שבאמת הישיבה הגבוהה עברה למצפה רמון, והיה ככה שנה... אבא היה באמת... גדלנו בלי אבא בבית, כאילו לא ראינו אותו, הרגשנו אותו מאוד, אבל שבת, משבת לשבת, והיה שנה מאוד קשה, ואני הייתי הראשון, והלכתי ללמוד בישיבה מחוץ לבית, בפנימיה, זה היה ניסיון. אבל תמיד, תמיד, תמיד הרגשתי... את אבא ואמא נוכחים בחיים, בצורה מאוד חזקה. אני זוכר שפעם אחת היה קטע שהגעתי לישיבה והתחלתי ללמוד שאפשר גם לעשות לא כל מה שההורים רוצים. אז הסתובבתי בעיר, בירושלים. לא בדימונה. לא, לא בירושלים, איפה שיש היום את הזולה. ואז היה את ההתחלה. לפני שהיה הזולה. היה הזולה, אני חושב, אבל לא כמו היום, שזה מוסד. זה היה חצרוני, כולם הכירו, ואני הסתובבתי וקצת שיחקתי אותה, איזה כמה שבועות שיחקתי אותה קצת רחוק. שובב. שובב, והיה יהודי בשם... זולאיסט. יהודי בשם הרב פינצ'ו. הרב פינחס רובינשטיין. הוא עדיין איתנו. הוא עדיין איתכם? עדיין בזול, אחי. ואני הזכרתי לו את זה אחרי כמה שנים. הוא ככה תפסתי הצידה ודיברנו, ואז הוא אמר, תגיד, כמה פעמים אתה מדבר עם ההורים שלך? הרבה, לא תמיד שיחות ארוכות, אבל הרבה. לפחות פעמיים שבוע. אמר לי, אתה לא תהיה פה הרבה זמן. אתה לא תהיה פה ככה, עם היד, ככה, אני זוכר את זה. ואני נעלבתי, אמרתי, אני בטח שאני אהיה פה הרבה זמן. אני פה עם החבר'ה. אמר לי, לא, פה נמצא מי שלא מדבר עם ההורים. זה, אני זוכר, אני הזכרתי לו את זה, הוא לא זכר את זה. פעם הייתי שבת בנווה דניאל, הזכרתי לו את זה.
והוא לא זכר. אבל בעיניי זה שיעור אדיר, ההורים ששומעים אותם. אני תמיד אומר, הייתי אומר להורים בתור מחנך, תן לי, אני המחנך, אנחנו הישיבה, הילד חצריך אותך בתור אבא, לא בתור מחנך. ואימא. כן, ואימא. והוא תמיד צריך להרגיש כמו טרמפולינה, שהוא קופץ למעלה, הוא צריך להרגיש שיש לו את הרצפה, ללחוץ עליו, אחר כך עוד פעם יקפוץ. אבל הוא צריך להרגיש שיש מישהו שסופג את המכה. וזה קשה. אני לא אומר, אני גם מחווה את זה כאבא. אז זה מאוד מאוד קשה. אבל הוא צריך להרגיש את היציבות הזו. ואם הוא לא מרגיש את זה, הוא מרגיש שכל הזמן מצפים ממנו, והוא נכשל וזה לא הולך. אז הוא ימצא עצמו במקומות יותר קשים. זה... גם אני חושב, ברשות הרב, שנראה לי שבסוף, בדור הזה שהקדוש ברוך הוא שותל פה נשמות באמת אדירות, לפעמים אומרים, הדור הזה, עקבית המשיך הזה, יש פה נשמות, וואו, וואו, פעם שמעתי מהרב יהושע שפירא, שהוא אמר, לפני דור או שתיים, אם היה להם את הניסיונות שיש היום לנערים ונערות, הם לא היו עומדים בזה. היום נער מחזיק ביד, בכיס מכשיר או בחדר. הכי מסוכן בעולם. פי 200 ניסיונות מה שהיה ליהודי לפני 200 שנה, רק הוא יורד לזרוק את הזבל, יש לו ניסיונות מכמעט חיים שלמים של בן אדם. והם עומדים בזה. מה זה עומדים בזה? הם באים, הם בוכים. הם אומרים, הרב, אני רוצה קודש, אני רוצה קדושה, אני רוצה טהרה, אני רוצה לגדול, אני רוצה... קשה לי עם עצמי, אני לא טוב לי. מה זה? זה נשמות ומזמים והתנדבויות ודברים. אז אני תמיד אומר, עכשיו בסדר, רואים קצת איזה קושי. קשה להם להתחבר לגמרא, קשה להם לקום, קשה להם... בסדר, זה כליל יחלוף. זה כעשן. עכשיו צריך להאמין. הוכחה. נו. תרסימו השבוע את המספר של התלמידים שפתחו את הישיבות. שפשוט הישיבות... מדהים. נכון? מלאות. וואו. מלאות. רב, זוכר את המספר? לא, לא רוצה לדעת את המספר. אצלנו המרוקאים לא אומרים מספרים. בלי עין הרע. אני חצי מרוקאי. בלי עין הרע. החצי השני יכול לספור. לא, העיראקים. גם לא. גם לא. זה לא המספר, זה הצמיחה. צדיק ותמר יפרח. הם מתוקים כמו תמר, כארז בעבודה נשגה. הם חזקים כמו ארז. היה כתבה גם על הישיבות הציוניות דתיות. נכון, אני מדבר על זה. כל עולם הישיבות. מפוצץ. כל עולם הישיבות. פוצץ. גם עולם החרדי, וגם חב"ד, וגם ש"ס. מרכז הרב, 124 חבר'ה שיעור א'. אדוני, אנחנו פה... בלי מספרים. בלי מספרים. לא, אני אשכנזי, לי מותר. לא, אתה לידי עכשיו. ברוך השם, אז יש תביעה אדירה לגודל. ברור. לא רק בכמות, וגם באיכות. התגדל, זה כמות, והתקדש, זה באיכות. מדהים. איך אתה, למה אתה זוקף את הזכות הזאת? חוץ מזה שזה די גאולה והכל. אתה כמחנך. אתה רואה שהמורים היום, המחנכים היום הם ברמה אחרת, בסגנון אחר. תרשה לנו את המקומו. כן, הרב שמואל. תשמע, יש הבטחה אלוקית. ואני זאת בריתי אותה, אמר השם, רוחי אשר אליך. אני שואל, מה... רגע, תקשיב שנייה. נחילה. ברוכי אשר עליך, ודברי ששנתי פיך, לא ימושו מפיך, פי זרעך, פי זרע זרעך, אמר השם אתה בדבר. זה הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו צריכים לפעול כאילו אין הבטחה. לא כאילו לא צריך, זאת אומרת, לקחת את כל האחריות, כאילו זה רק לכתפיים שלך. וכל אחד שהזכיר פה עכשיו את הרב תורג'מה, ואת הרב קוסטינר, ואת הרב אבא, ואת הרב צלטקה, אבא שלום, וכל הצדיקים. ככה הם עבדו. כאילו זה רק עליהם. הרב נריה, כל מסירות נפש, רצו, התרוצצו, נכון? ושורה ברכה במעשה ידיהם. וזה כל הורה ככה, כל הורה, כשהוא מתאמץ, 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 בסוף הוא רואה את הברכה. נכון. ולפעמים זה מאמץ של שנים. זה מאמץ, ואני רוצה להגיד גם לרב וגם... ומוצאים לך את הלב. שיש... יש הצוותים בישיבות, באולפנות. אני רק עצמי אספר, אני יכול להגיד החברים שלי. אספר עליך, אספר על אלה שסובבים אותך. אלה שסובבים אותי, אני היום כבר, אני לא מחנך, אני פרשתי, אבל הרב דודי בישיבה התיכונית. מה פרשת? הרב יעקב דודי. כל כך צעיר? לא פרשתי, התקדמתי לעשות דברים אחרים, הרב ציווה עליי. אבל הרב דודי בישיבה התיכונית, והרמים, זה עבודה
בוא נגיד, זה טובי האנשים, יכולים להרוויח בעבודות, ב-הייטק או בשוק ההון, להרוויח פי 10 ו-20, ולא בגוזמה, מקיזים דם, ממש, בשיחות נפש, בהתבוננות לנפש של הילד, ולהבין אותו, להשקיע, זה לא יאומן. וגם אני יודע, במחרחות באולפנה, ואני רואה גם רמים שנמצאים במקומות אחרים, זה עבודה סיזיפית, אינסופית. אחד הרבנים באיגוד, הבן שלו עבר מה שעבר, הגיע לדימונה לאיזה שבוע, שבועיים, והחליטו שהוא לא, לא, זה לא מתאים. אבל ההורים הגיעו לישיבה כדי לקבל את הראש. והרב שהוא חבר שלי מהאיגוד, הוא אמר לי, וואו, איזה רם. איזה רם יש, מה זה הדבר הזה? ואיך הוא קלה על הנפש שלו, ואיך הוא יודע להגיד, ואיך הוא יודע להבחן, ואיך הוא יצטקה עליו בעין טובה. זה אנשים שמסרים את הנפש בשביל הדור הבא, ובגילאים האלה זה הכי קשה. באמת שזה בתיכון, ובמידה מסוימת, שיבה גבוהה, הייתי גם רמי שיבה גבוהה. זה הבא, אם הוא רוצה, הוא יבוא, הוא לא רוצה, הוא לא יבוא. הוא מגיע, הוא רוצה לשמוע את השיעור שלך, הוא רוצה, הוא מסכם. בשיבה תיכונית, אתה צריך להוציא מים מהסלע. אתה צריך ממש דבר אליו, דבר אליו, דבר אליו. לא בהקעה, רק בדיבור. כן? דבר אליו, ובסוף מוציא מים, ויצאו מים רבים. אגב, המים הרבים, נו. השתמשתם במשל של משה רבנו, נכון? כן. כמה מים יצאו מהסלע? אני בציור שהייתי ילד, חשבתי זה זרזיף יצא. אבל במדרש כתוב, זה הפשט גם. זה מים שמגיעים מהר סיני עד רפידים. זה נהר. וואו. נהר מאבן אחת? נהר, נהר. נהר, כן. זה נהר של מים. כל עם ישראל שותה ממנו. 60 ריבו, תחשוב על הכמות, איזה הספק מים יש שם. זה המוביל לארצי לפחות, הרבה יותר. זה נהר של מים. אתה חושב שאתה יוצא טיפה ועוד טיפה, כך כתוב שיצא במדרש, התחילתי, אבל בסוף הילדים האלה, אם אנחנו הולכים לנמשל עכשיו, זה נהר. ילדים שמביאים אור, מביאים ברכה. הרבה יותר ממה שהיה בתקופת הרב נריה. הרבה יותר ממה שהיה כשהרב תורג'מן הקים את הישיבה בדימונה. זה יותר, זה מוסיף והולך. הרב בשבת האחרונה פגשת נערים ונערות של בית חגי, לא? כשאתה מספר, אז אני אספר לך שכשחזרתי מבית כנסת... אתה בליל שבת. בליל שבת. בית חגי זה לא... זה יישוב שעבר פיגוע קשה. קטלני. כן. וכשחזרתי בכנסת, הלכתי לאכול בבית של הרב, הרב רבינוביץ'. אתה יודע, אבל אחרי... ברב היישוב. ברב היישוב. אז אחרי התפילה, כמו כל שליל שבת, אתה מברך, אנשים באים, נפגש ברכה, ילדים, וזה. וכשאתה מברך מישהו, אתה מסתכל עליו, אתה אומר, רגע, מה הוא צריך ברכה? נכון? אני מסתכל על תושבי היישוב. אני בדרך חזרה, אני אומר לרב רבינוביץ', תשמע, הרב, יש לך פה אנשים הכי מופלאים בעולם, הכי מוארים בעולם, הכי שמחים, הכי עוצמתיים. אני לא מבין איך האור הזה לא מגיע לתל אביב. אני פוגש הרבה את אנשי תל אביב. צריך כלי קיבול כדי לקבל את זה, הרב. בדיוק. אני פוגש הרבה את אנשי תל אביב, ואין להם, הם לא מכירים את האור הזה, הם לא ראו אותו אף פעם. הם לא ראו את הנשמות המדהימות האלה. רחמנות. ממש. יכול להיות להם המון כסף, המון איזה... אנשים טובים, אבל הם לא מכירים את האמונה הגדולה, לא מכירים את האחווה העצומה, לא מכירים את החיים האלה. לא. זה זר להם לגמרי. ואם היו מכירים, כל ההפגנות היו מאחרינו. וואו. עזוב, לא היה לך מקום ביישובים. נכון. זה לא יומן, אתה יודע, הייתי שם שבת, לא שבת שמחה, שבת... אחרי פיגוע קשה. כן, בתוך השבעה, ואתה רואה שם עוצמות יותר גדולות של אמונה, אנשים ממש בדמי חיי. אני יצאתי משם, אמרו לי, באתי לחזק, יצאתי משם עם כוחות... אתה אומר,
אם זה עם ישראל, אנחנו... צו מעולה. ניצחנו. צריך לחשוף את זה. לחשוף את זה. ממש. זה אותו דבר עם התלמידים, זה מה... שערב דיבר איתם בליל שבת עם הנערים והנערות, לא היה להם קשה? ברור שקשה, אף אחד לא עשוי מעבר. הבנתי לי, 13 שנה לפני, היה גם פיגוע שבו נהרגו ארבעה, בתחגי. כן, אז הם סיפרו לי שאבא עליו השלום היה, הגיע בפיגוע, כשהפיגוע פעם, בתחגי הזו הוא הגיע. הוא ליווה אותם. ממש אמרתי, בטח זכות אבא עוזרת לי לתת להם כוח. פעם הייתי שותף בתערה של איזה חייל, תערה, טיפול בחייל סיירת בצוק איתן. וחשוב לי לפגוש את האבא אחר כך, כאשר ראינו שם איזה משהו בתערה, גם הרב רוז'ה אמר לי שזה משהו מיוחד. הרב יעקב רוז'ה שליטה שהוא מומחה ב... אז האבא הוא פרופסור גדול, הוא לא הזכיר שמות, היום אני רואה אותו חתום על כל הזה, וראיתי את התמונות שלו בהפגנות, ודיברתי אותו בטלפון בערב יום כיפור אחר כך, סיפרתי לו קצת מה היה בזה, והוא אמר לי, אני מקנה בכם. אמרתי לו, למה? אמר, כי יש לכם אמונה. כי כשאדם יש לו אמונה, אז הוא יכול לעבור את זה יותר בקלות. הוא אמר לי, אני מוצא את עצמי עכשיו, חוזר לתהילים שהביאו לי בבר מצווה, ולספרים שיש לי בבית, קורא תנ"ך, וחפש במה להיאחז. אמרתי לו, אז למה אתה לא מספר? הוא אומר, מה, אני לא יכול, אני אספר את זה לחברים שלי, הם יזרקו אותי מכל מדרגות. יצחיקו עליי, אה? כן. זה עצוב? כשיש לך כוח של... אמונה. כן, השבוע הייתי, ביום חמישי הייתי בהתוועדות עם אנשי כרמי קטיף, משפחת בר קטר, הם איבדו את ה... ראיתי בסרטון שם את התמונה של הרב, הילדה שטבעה בכנרת. מה זה כוחות של צמיחה, מתוך שבר אדיר. שבר נורא מזה. והם לוקחים את עצמם לכוחות של צמיחה, ושל חסד, של טוב, ושל שפע, ושל חיים. אמרתי, אני, ויושב שם בקהל, הרב דוד חתואל. אמרתי, מה אתם בבאתם אותי? אני באתי ללמוד, באתי להקשיב. איך צומחים, איך גדלים. הרבה כוחות, ברוך השם. הרב. כן. נכנסים לשנה עכשיו. חלק מהבחורים, ברוך השם, יחזרו לפני שבועיים לישיבות. חלקם התחילו השבוע, חלקם מתחילים מחר. צריך להגיד להם מה שאמר. בוא קודם כל, גם להם וגם להורים. וגם למורים. וגם למורים. וגם למנהלים. וגם למנהלים. וגם משרד החינוך. שר החינוך. בהצלחה, כן. בהצלחה. נגיד להם את מה שהרב נריה אמר לרב טרוצ'מן. נו. האמת היא, גם לי הוא אמר את זה. במילים אחרות. הייתי בשלום מרב. נו. ורציתי להקים אולפנה. ואמרו לי, לא, לא עכשיו, לא היום, לא פה. כל מיני סיבות, למה לא. זיכה אותי הקדוש ברוך הוא, פגשתי את הרב נריה. והוא סיפר לי, כשהוא הקים את ישיבת... ישיבת כפר הורה, 13 תלמידים ראשונים. וואו. מהפכה. כן, שנת תפשין. אמצע השואה. כן, הכי תש כוח שיש. כולם אמרו לו, לא היום, לא עכשיו, לא פה, לא זה. כל הסיבות למה לא, הוא... כמו שאמר לאבא שלך, הוא היה משוגע בעניין. זה במסירות נפש הוא עשה את זה. והיום יש... 150 ישיבות תיכוניות, ועוד 150 אולפנות, ועוד עשרות ישיבות הסדר, ועשרות מכינות קדם צבאיות, וישיבות גבוהות, ומדרשות, וממש עץ חיים אלה מחזיקים בה. ואחר כך הרב נריה והרב דרוקמן ממשיך את אותו מהלך. וואו. ותלמידיהם ממשיכים, ותלמידי תלמידיהם ממשיכים. צריך לתת, אנחנו... מצרפים פה את כל הצדיקים שהזכרנו את שמותיהם, וברכים את כל ההורים, שיהיה להם אמונה כמו הצדיקים האלה. מברכים את כל המורים, שיהיה להם אמון בתלמידים שלהם, כמו שהיה אמון לאותם גאוני עולם. שיהיה לכל המורים, לכל המנהלים, לכל העוסקים בחינוך,
שידעו ש... כי אני השם אלוהיך מחזיק ימיניך. שליח. בדיוק. אמרה לך, אל תירא, אני עזרתיך. זה המציאות האמיתית. צריך לומר את זה. קרא בגרון ואל תחשוף, כשופר הרם קולך. מדהים. מה זה, זה, זה... אחרי אמירות כאלה, זה לדעת שכל המכללות, קורס ל... קריאות להוראה. לתעודות הוראה, קורסים מלאים. הדבר הראשון שצריך בהוראה, זה קורס באמונה. להאמין, להאמין בתלמידים, ולהאמין בגאולתם של ישראל, ולהאמין בעתיד של עם ישראל, ולהאמין בתלמידים שהם מסוגלים, לא שהם מסוגלים, שהם נשלחו להביא את העתיד. אלה הילדים שלנו. אותו ילד שעכשיו מאתגר אותך, הוא זה שנשלח, והוא זה שנברא, והנשמה שלו היא בדיוק מותאמת למשימות של העתיד. אז אם אתה רואה אותו לפעמים מורד, כי הוא בנוי לעתיד. לא סתם הקדוש ברוך הוא הוריד את הרב מלובביץ' בדור שלו, ואת הרב תגרה בדור שלו, ואת הרב מרדכי אליהו בדור שלו. ואת הרב תורג'מן בדור שלו. ואת הרב תורג'מן בדור שלו. ואת הרב נריה, ואותך רב אבי גם כן בדור שלו. כן, אני... כן, ויש לי את באותו קטגוריה. אבל אסלח לי, תרשה לי, תתת לך טיפה רגע מוסר, כן? רב אבי, מה זה מתבייש, לא מתבייש? טוב, אף אחד לא רואה, אז אתה יכול לתת לי מוסר. מה זה מתבייש, לא מתבייש? מה זה, יש פה גדולי עולם, הגרא, הרב מלובביץ', הרב נריה, הרב תורג'מן, הרב מרדכי אליהו, ואבי ברמן. אל תאמר ימים שהיו טובים האלה, כי לא מחוכמה שאלת זאת. הגמרא אומרת, יפתח בדורו כשמואל בדורו. נכון? כך כתוב? כן. זאת אומרת, כל דור, יש לו את השליחים שלו, השופט אשר יהיה בימים ההם, כך כתוב. כל דור, הקדוש ברוך הוא, תגיד מי אני, מה אני? אתה נמצא במקום שלך, עם השליחות שלך, עם התפקיד שלך, כל השאלה מי אני, זה יצר הרע. ועזוב את זה. זה עץ הדעת. אנחנו יצר הטוב, עץ החיים. יש לך שליחות, תעשה אותה עם כל העוצמה, עם כל הכוח, עם כל השמחה, עם כל המתנות שהשם נתן לך, תעשה אותה עם כל הכוח. נזכה בעזרת השם, עם כל הכוח. אבל יאב, גם אתה שליח. משתדלים. עם כל הכוחות, בשמחה, בעוצמות, באהבה. כן. והידיעה שהשם מחזיק ימיניך. השם מחזיק ימיננו. בלי זה אין כלום. וזה לכל הורה. כל הורה צריך לדעת. אל תגיד, אני לא מסוגל להתמדד עם הבן שלי. אם השם נתן לך את הבן שלך, אז אתה מסוגל. תן לו את הכל. תן לו, תאמין בו. תן לו, תן לו את הכוח. זה מה שקראנו שבוע שעבר. בן צורה הוא מורה. מה השם ישמואל אומר על זה? הוא אומר שבעצם הבעיה היא, הרי הגמרא ממשיכה ואומרת שזה שההורים התייאשו ממנו, נכון? אז השם ישמואל אומר, הבעיה היא, זה בכלל שההורים הגיעו למצב שהם מוכנים להביא אותו לזקני העיר, לעיר. איך הגעת למצב שההורים בעצם התייאשו מהילד? אם התייאשו מהילד, איזה סיכוי יש לילד? ואז חשבתי על עוד משהו הרב. נו. אמרתי, הרי הגמרא אומרת שצריך להיות הורים שהם באותו גובה ונראים אותו דבר והכל אותו דבר, נכון? לא שכזה שכה. ואין דבר כזה בעולם. ואין דבר כזה, אבל אני אומר, יש דבר כזה. כל הורים. שילד יודע שההורים שלו התייאשו ממנו, הוא רואה את ההורים שלו בדיוק אותו דבר. הוא רואה את אבא ואמא נראים אותו דבר, ושניהם התייאשו ממני, ושניהם נראים אותו דבר, ושניהם הכל שלהם אותו דבר, ושניהם הגובה שלהם אותו דבר, כי שניהם התייאשו ממני. זה לא האדם החיצוני מסתכל עליהם ורואה אותם ונראים אותו דבר. כן. זה הילד רואה אותם אותו דבר. ממש ככה. הרי כולנו יודעים שרצית, שקיבלת ציון לא הכי טוב במבחן, הלכת להורי הזה. שקיבלת ציון טוב, הלכת להורי הוא. שהיית צריך כסף לטיול, הלכת להורי, נכון? אז למה? כי כל הורי מביא את הזווית שלו. אבל שילד מגיע לשלב שבו רואה את ההורים שלו בדיוק אותו דבר, זה רק אחרי שלב ייאוש. כן, זה מה שהרב אומר פה, להאמין בילדים. בלי סוף. גם שזה... מי שאין לו את הגיבוי של ההורה,
או של מדריך בדאורייתא, או של המחנך שלו, או של המחנכת. ההורים זה בראש הראשון. מסכים, מסכים. והיה והילד לא מקבל את הגיבוי מההורים, אתה כמחנך מה תעשה? תגיד, הלך עליו? לא, אתה תיתן לו את זה. אתה שכן, אתה רואה שההורים התייאשו מהילד, מה תעשה? אתה תמלא את החוסר. אולי זה הפשט, לא היה ולא נברא. מה פרוך שהוא היה ולא נברא? אין הורים שלא מאמינים בילדים שלהם. רק צריך גלות להם את זה. וחלילה וכן, יש שכן. לא, אין. הרב אומר אין. מה? הרב אומר שאין. לא, אני אומר, חלילה, השכן חושב שזה המצב. אז הוא יעזור לך. אז כנס למשוואה. אז תעזור להורים שלך להאמין, תעזור להורים שלו להאמין בילדים. אמן. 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 וואי, הרב. זהו, צריך לצאת מפה עם עוצמות לשנה. בעזרת השם, שנזכיר לעשות את זה. אמן. יש עוצמות. יש עוצמות. הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? אתה רואה את השפע הכלכלי שיש לעם ישראל? זה שיקוף לשפע הרוחני. לגמרי. דיברנו על זה שבוע שעבר, שיש, ברוך השם, שפע כלכלי גדול לעם. יש אמון בעם ישראל, ובארץ ישראל, ובתורת ישראל. אז אתה רואה שהשם מקיים את דברו הטוב בצד השפע הכלכלי? דע לך שהוא גם מקיים את דברו הטוב בצד השפע הרוחני. נותן להורים, נותן למורים, נותן לילדים את הכוחות, הם רק צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא מאמין בהם אמונה רבה. רבה אמונתך. אמן ואמן. הרב אליאלף טרוג'מן. תודה רבה. 30 שניות, אתה רוצה לסיים? כן. נו. כמו שדיברנו על אמונה בילדים, ואהבה, וקשר. קשר עם הילדים. זה דבר שהוא, גם הבנים והבנות שנמצאים באולפנות, זה משהו שהוא, החשיבות שלו היא בל תתואר. הרב אלישע משליצקי זצ"ל, אני זוכר, הוא אמר לי פעם, לא היה, טוב, זה מדרגת הרב אלישע, אבל זה לא כל אחד יכול, אבל הוא אמר, לא, עבר שבוע שלא, הרב יחלוק אליך, אני אגיד לך שכל אחד יכול. ביקרתי את כל הילדים. פעם לקחתי אותו, בד אחד, הוא היה בבד אחד, הוא הגיע אלינו מקורס קציני רבנות, הוא אמר, אני נוסע עכשיו לשיזפון, לבן שלי, ואמרתי לו, הרב, אבל הוא באמצע שטח, הוא אומר, מה, אני אגיע לשם, אני תן לו חיבוק ויסע. זה משהו שילד שמרגיש כזה דבר. מדהים. סיפר לי, עכשיו היה יורצייט של הרב צוקרמן. זה צדיק יברכה, זה הרב של הרב ושל הרב אלישע. אז סיפר לי החתן שלו, שכשהבן שלו התחיל ללמוד באלת, הוא אמר לו, תשמע, יש לך משימה חשובה, זה קשה מאוד, הוא לומד באלת. הוא חשב שבגלל אלת, או בגלל ה... אז הוא אומר לו, תשמע, אתה כל שבוע צריך להיות שם. כל שבוע צריך... ושלום יעשה את זה. הוא יעשה את זה, כן. אין ספק. הרב אליאב טורג'מן, שכח גדול. תודה רבה, תודה רבה. תודה לך, תודה לכל משפחת טורג'מן, שעל כל עבודת הקודש שלכם בעם ישראל. שכוח. תודה למורנו ורבנו, הרב שמואל אליהו ברש לרצפת. הרב, מילות סיכום. אני מצטרף לדברים של הרב טורג'מן. נקיט בני בשיפולי גלימה. אמן. אני בשיפולי הגלימה של הרב. אבל אליאב, תן לנו איזה שיר של עקיבא נסיים איתו. ניגון ברדיצ'ה. ניגון ברדיצ'ה של רבי עקיבא. של רבי עקיבא. של עקיבא. זה ניגון ש... חזק. הייתי במקווה לא מזמן באיזה מקום, שומע יהודי, שם את השיר, אמרתי, אתה יודע איזה... זה אחי. אמרתי, מה זה? תקשיב, תגיד לו שזה... אין, זה הטהרה שלי. כל הטהרה זה הדבר הזה, זה הניגון הזה. מדהים. מדהים. תודה רבה למורנו ורבנו, תודה רבה לרב טורג'מן. כאן אבי בואו מסיים אתכם את השידור הזה, אבל לא לפני שנזכיר לכם שבעזרת השם מחר, כמו כל יום שישי, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל, בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו, הרב שמואל אליהו ברש לרצפת, מ-12 עד 1, כל יום שישי. זהו, לילה טוב, אנחנו מסיימים את האקטואליה היהודית לערב שבת פרשת כי תבוא אל הארץ, תשפ"ג. לילה טוב.